נגמר לפחד משתי זעתותים קטנים שעושים לנו בית ספר וגורמים לנו להוציא כסף על טלוויזיות. נגמר הסרט, חיים שלי. נגמר הסרט, חיים שלי. זהו, אין כלום, אין מה לפחד. לא זה, לא זה. לא זה, לא זה. מה החיים שלי? מה את חושבת כפרה עלייך? נחליק את זה ככה בלי איזה תפילה, בלי איזה איחול חדש למגן שלנו היקר? הכנת גם תפילה לזה? כן, בטח, מה את חושבת? תגיד, אתה אמיתי. חיים שלי. יום חג היום, חיים שלי, יום חג. אז מה הקשר החנוכיה? יום חג היום. יום חג, צריך לבנות סוכה גם. אם הייתי יכול הייתי בונה גם סוכה עכשיו. נגמרו הימים שאנחנו... צעד עליי, הלו. מגן חביב, מגן יקר. למה הגעת ככה מאוחר? עד שהגעת הלכו לי 2 ואת כל זה עשו ילדים עם הידיים. יום אחד זה חכה, יום אחד זה רובה מים, ופתאום נפלת עליי מהשמיים. אתה בבית הזה נקודה של אור, בעזרת השם ששום ילד אותך לא יחדור. אתה כיפת ברזל שלי. אתה הבוריס שעומד מחוץ למועדון. אתה 50% מגן ו50% גבר. מקווה שאתה חזק מספיק, כי אף מסך מולם לא החזיק. שמור לי עליהם, נתן, כי לא נשאר לי כסף קטן. חלאס! נגמר!